שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מי יגאל סמטויז. יש לי משחק חדש, נורא נורא מגניב, נורא מלכלך. היום אני עושה את הסקירה של מונסטר אנרג'י סופר קורס 3, חברים, שזה בעצם משחק מגניב של אופני שטח. אוקיי, מי שרואה קצת מונסטר קורס, כל הקפיצות וכל הדברים המגניבים האלה, אז זה המשחק הזה, משחק לא קל אגב. טוב, בואו ניכנס, תסתכל על התפריט. היי יגאל סמטויז, זה תמות בימי כמובן. אז הגענו לתפריט הראשי, די שמח פה עם המוזיקה והכל. כאשר אתם יכולים לראות תפריטים של הום, סינגל פלייר, מולטיפלייר, קריאט ואקסטרס, חברים, הום יכול לקחת אותנו ישירות לקריירה שלנו, אוקיי? לכל מיני הודעות במערכת, כמובן כל מיני אופציות וזה, ואפשר לבנות לכם את הרייזר שלכם איך שאתם רוצים שהוא יראה. בסינגל פלייר אנחנו יכולים לבחור אם אנחנו יכולים שוב קריירה, או שאנחנו רוצים איזשהו אבנט ספציפי, או באיזשהו שטח קונקרטי, צ'מפיונשיפ, צ'אלנג' ומרוצי זמן ודברים כאלה. במולטיפלייר כמובן אנחנו יכולים לעשות תחרויות מול אנשים אמיתיים, שזה נורא נורא מגניב. פה אנחנו יותר בשלב היצירה, אפשר לייצר אפילו שטח משלכם כמו שאתם רוצים, בגדים, אופנוע ומה לא, וכל מיני דברים כמו טוטוריאלס ודברים נוספים שאתם יכולים להוריד. קיצור, התפריט פשוט, אנחנו ישירות פשוט ניגש לקונטיניו קרייר. אני די בהתחלה אפשר לומר, אבל עדיין מגניב. אני רוצה להראות לכם את ה... זהו, בחרתי אופנוע קאווסאקי, יש כמה חברות שמתמחות בדברים האלה, הונדו וזה. אני מאחר, היה לי פעם קאווסאקי, אז אני בחרתי קאווסאקי. צבע ירוק, זה הצבעים שלהם. תראו איזו גרפיקה מטורפת, זה כל כך נראה אמיתי חברים, תראו. וואו, כאילו. אי אפשר כל כך לבנות פה דומה, אבל עדיין יש לו זקן צרפתי כזה, סוג של, והוא קצת לא מגולה, זה מה שבחרתי. אני בוחר את הנקסט רייס. חברים, תראו, הגרפיקה מטריפה, אבל המשחק לא קל. זאת אומרת, גם שאני עומד עכשיו פחות או יותר על נורמל, אוקיי, אני צריך להתאמץ. ואחד הפיצ'רים שאני הכי אוהב במשחק הזה, כי אנחנו ממש צריכים את זה, זה ה-rewind, להחזיר אחורה, כשאתם מתרסקים. עכשיו, בגלל שאני לא על הקושי הכי נורא, אז אני עדיין יכול טיפה לעשות תיקונים באוויר. אתם מבינים, ברגע שהאופנוע קופץ והוא באוויר, אתם לא יכולים לשנות איפה אתם תנחתו. אתם יכולים לשנות את הזווית של עצמכם, איך תנחתו, אבל לא איפה. ופה קצת אפשר וזה טוב, כי אני עושה מלא שטויות וטעויות. אני אף פעם לא הייתי רוכב שטח, כי אני תמיד רחמתי כביש, אז אין לי גם כל כך הרבה ניסיון. תסתכלו איך נראה בו. עכשיו אתם מתחילים נקי, ולאט אתם מתחילים להתלכלך טוב כדי. אנחנו צריכים בגדול לשלוט על המהירות של אופנוע, על הברקס, כמובן על הגז, על הפגיעות ועל המשקל קדימה ואחורה. זה נורא חשוב שאתם קופצים, אתם רוצים לנחות, אתם צריכים לראות אם אתם נוחתים על, נגיד בזווית כזאת, אתם צריכים לנחות ככה. אם אתם נוחתים על משהו שם, אתם מעדיפים לנחות ככה, אתם ממש צריכים לשלוט על המשקל שלכם. אוקיי, אנחנו בבקסט סטדיום בדיאבריס. יאללה, הוא נושא קוטיניו. הופה. אבל כן הוא הנדל בינג אין הספוטלייט ופרשר. דגל ישראל, חברים. כן, הנדל את הפרשר, בואו נראה. אוקיי, תראו כמה אנחנו. המטרה היא כמובן להתחיל בזמן. לעזוב את הקלאץ' ולצאת ראשונים. טוב מאוד. אוקיי, אבל הגן מתחיל. זה משחק שלא מספיק בו... אוי, הולידו אותי כבר. טוב, אני טיפה עשה rewind. זה אחד הדברים הכי שווים שיש פה. זה משחק, אוקיי, שאתם חייבים להשתמש בו בברקס. אין מה לעשות. כאילו, אחרת לא תשרדו. זה לא משחק שמספיק פשוט לעזוב את הגז. אנחנו חייבים לשלוט על הזווית אופנוע בקפיצות. רק לא להגיע אחרון. תראו, זה משחק לא פשוט. למרות שאני חייב להגיד, אחרי שיצא לי בכמה מסלולים ממש להתאמן, התקדמתי שם על השלישייה הראשונה, אבל... ככה מגיעים להיות אחרונים. תסתכלו איזו דינמיקה מטורפת, אתם כולם עוצרים בפניות, גם אני צריך לעשות את זה ולאבד את המקומות. מזל שאני לא משחק בקושי הכי נורא, כי אני עדיין יכול לשנות קצת את הזווית ואת המיקום של הנחיתה שלי. זה חשוב לי, בדיוק, הנה טיפה אל האמצע. זה לא משהו שממש קורה במציאות, הנה התרסקתי. יש פה פיצ'ר של rewind, אנחנו בהחלט נשתמש בו, אבל לפעמים, הנה, זה בדיוק זמן להשתמש ב-rewind. חבל לבזבז את הזמן שלי, והנה פה קצת לתת יותר ברקס וגז, וזהו. יצאתי מזה סוג של...
עכשיו רק ליישר בזווית הנכונה את האופנוע בשביל לאבד כמה שפחות מהירות וככה. אני במקום אחרון בכל מקרה שזה די מבאס, הייתי אומר. זה לא קל. הופה! אני פחות מישהו שאני אתפוס? או שאני אשאר אחרון לכל המרוץ? אני לא כזה גרוע, אני מבטיח לכם. אני גם רוכב על אופנוע אמיתי. אוף! ניו... אוקיי. נבלום קצת קודם, וזה פק. ככה. אתם כולכם רעים. ככה. לא ליפול, לא ליפול, לשלול על אופנוע. וואי, הם פתחו פער ממני, אין ספק. נבלום. נוט, גס. טוב מאוד, זווית. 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 אתם רואים, הסתובבתי יותר מדי באוויר, נחתתי וזה העיף אותי הצידה. האינרציה הזאת זה משהו רע. הופה, לא יותר מדי. הופה. אוף! טוב, סורי, משחק באמת קשה, אבל נראה טוב. שימו לב איך כל הלאט לאט מתחיל להתחסות בבוץ. במסלולים יותר רטובים אתם מרגישים את זה גם יותר. אז כדי כך כולם התרחקו ממני, אה? אף אחד לא רוצה להיות חבר שלי. אוי אוי. כן. בליבה! גז! הופה. אולי בכל זאת נשיג מישהו? אפילו לא קרוב, אה? גלום. גז. הנה אני רואה אותו, אבל אני לא מצליח להשיג אותו. כמה סיבובים יש לנו לעשות את זה? מטורף. תנו לי לעקוף מישהו! אני לא עכשיו לא הכי נופל פה. טוב. לא נברח! תודה! לא כיף לא נורמלי, תכלס. גם אתם לא חובבי אופנועים גדולים, אבל הריאליזם פה הוא סוג של מטורף. לא פה כדאי לחזור אחורה. קצת כי זה עיכב אותי יותר מדי. אנחנו נתיישר איפשהו שאני יכול לעבור בקו ישר לקבוצה. בדיוק בעלך. ו... מישהו להשיג? מישהו? אני לא רוצה לבוא אחרון. אז הם סתם נסו. אייסאק, זה מקצה גרוע. איפה אני? יש מקומות יותר נמוכים ממני, איך זה קורה חברים? בכל מקרה, גם אם אני מפסיד, זה היה כיף, זה היה מאוד מותר. זהו, זה המשחק הזה, בגלל שהוא כזה ריאליסטי, הוא עושה לך משהו. מכניס אותך למין אקסטאזה כזאת של לנסות להצליח ולא ליפול, והפניות האלה מפילות אותך כל פעם מחדש. בהחלט משחק ששווה להשקיע ולהתאמן עליו, כי אחרת, זה מה שיקרה, תגיעו במקום אחרון. אבל בהחלט משחק כיפי. אני אעשה עוד איזה חצי דקה ממסלול אחר. נראה אם אני אצליח שם יותר ונסכם. טוב, עכשיו זה מסלול אחר, אולי יהיה טיפה יותר פשוט. עוד שנייה הייתי במקומות הראשונים. או שאני אהיה גרוע אותו דבר במסלול הזה, או שהמסלול הזה יהיה קצת יותר אנושי ואני אוכל לשרוד אותו יותר טוב. זה לא הגיוני התוצאה הגרועה הזאת שאני אתן שם. כאילו יש פה חול, אוי, זה הרבה יותר כיף. נו, זה בינתיים לא כזה נורא, נכון? אולי היה בכל זאת. הופה! תראה את ממני, הוא דחף אותי, השופט! הנה, ככה מפתיעים את המקומות. התחלתי בסדר, תודו שהתחלתי בסדר.
לשרוד את הסיבוב הזה במצב הרבה יותר טוב. אפילו נרקב כמה חבר'ה. קיצור, לא היה לנו מזל עם המסלול הקודם, אתם שואלים אותי. במסלול הזה אני בהחלט יכול לסיים באיזשהו מקום סביר. סביר. סביר אמרתי! אני מסיים את הסיבוב הזה. יאה! לא לדחוף. בדיוק ככה נכנסים לפנייה. עקבתי מישהו. מה? גז... לאמצע! אופה! טוב מאוד. תחפים החוצה. צריך לשרוד את זה, לא מאמין. מישהו אף פעם קורא, ראיתם את זה? הנה אני במקום 16. איי. טוב, מספיק. גם ככה מספיק. טוב, חברים, תשמעו, באמת נפלתי על איזושהי תחרות קשה מדי לפני זה. באמת מסלול היה הזוי. במסלול נורמלי אני בהחלט יכול לעשות ביצועים יותר טובים. בקיצור לסיכום, משחק כיפי, מי שאוהב אופנועים, מי שאוהב קפיצות, מי שאוהב חול, בלגן, רעש, זה המשחק בשבילכם. בהחלט המסלול ריאליזם מטורף פה, ואפשר להעלות אותו עוד יותר, אני לא יודע כמה מטורף צריך להיות בשביל לשחק משחק כזה עם ריאליזם יותר גבוה, אבל בכל מקרה, משחק כיפי, משחק מגניב, הגיע עכשיו לשוק, מי שמעוניין בהחלט מוזמן לקנות אותו. המון תודה לחברת אדלי יונייטד על כך שספקו לי עותק של המשחק הזה כדי שאוכל לזכור אותו עבורכם. כאן אתכם יגאל מיגאל סווייטויז, תודה שהבאתי, וניפגש בסיפור הבא. ביי!